ערב טוב ושלום רב לכם. סיכום חדשות היום של הציבור החרדי. רבבות מתפללים נוהרים החל מהלילה שעבר להר מירון לרגל הילולת רבי שמעון בר יוחאי. ההילולה החלה אמש בהדלקה המסורתית של האדמו"ר מבויאן על גג הציון בהשתתפות רבבות. גם הראשון לציון לשעבר רבי שלמה אמר וכן הראשון לציון כיום רבי יצחק יוסף קיימו הדלקה ברוב עם בהשתתפות רבבות בהר מירון. בנוסף גם סגן שר הדתות הרב אליה בן דהן השתתף באחד ההדלקות שנערכו ברחבי הארץ. דבר זה ראוי לציון במיוחד לאור העובדה כי הראשון לציון הרב אמר בהשתתפות עם משרד הדתות ביקשו בשנים שעברו לדחות את ההדלקות ככל שהן חלות במוצאי שבת. ארגוני החסד חילקו מזון ושתייה להמוני בית ישראל. אחד הבולטים מביניהם הוא ארגון אור הרשב"י שחילק לפי הדיווחים מעל 160 אלף מנות במשך יום ההילולה. חידוש מעניין במתחם הציון במירון, הותקנה עמדת טעינה לפלאפונים חכמים בחסות חברת פלאפון. היו שתמרו האם עמדת הטעינה זכתה לאישור מוועדת הרבנים, שהרי רוב הנהנים מהטעינה היו בעלי אייפון ודומיו. בתוך כך התכנסו היום גלריית סגני הערים מטעם תנועת ש"ס בביתו של אחד ממקורבי דרעי ביישוב אור הגנוז הסמוך למירון. בכינוס סעדו האורחים סעודה מיוחדת לרגל הילולת הרשב"י. כמו כן נכחו בכירים נוספים מהתנועה, חבר הכנסת אריה דרעי, אלי ישי, יהודה עזרת וניסים זאב. יושב ראש התנועה אריה דרעי בירך על ההתכנסות בסימני אחדות. האם שר האוצר לפיד נגד חיילים חרדים על פי תזכיר הצעת החוק שפורסם, הפטור ממע"מ יינתן רק למי שסיים שירות צבאי או אזרחי בין 18 חודשים ומעלה? במסגרת המתווה לגיוס החרדים, המסלול שהוצע למסיימי ישיבות היה שירות בין 16 חודשים בלבד. כך לפי אתר NRG שמפרסם היום את הידיעה, אחד החיילים החרדים אמר לכתבה לא די בכך שהחיילים החרדים מותקפים ומושמצים בתוך המגזר החרדי. כעת שר האוצר יאיר לפיד מצטרף למסע נגדם ומבהיר להם שהם אינם חלק מהחברה הישראלית. במשרד האוצר מבקשים להסיר את החששות, טוענים כי מדובר רק בתזכיר הצעת החוק וכי הנוסח עוד יעבור שינויים עד החקיקה הסופית. לדבריהם, כל מי ששירת שירות צבאי, אזרחי או לאומי מלא יהיה זכאי לקבלת ההטבה בהתאם לאורך המסלול שאליו יתגייס. בחודשים האחרונים אישר צה"ל לקצינים ולחיילים המתגוררים בעיר בית שמש לחזור לביתם בלבוש אזרחי מחשש שיותקפו על ידי חרדים קיצוניים בעיר. לפי דברי חיילים וקצינים שקיבלו אישורים חריגים כאלה, הם ניתנו בוועדות מיוחדות בצה"ל בעקבות בקשות שהגישו באופן פרטני, ולא מדובר במדיניות אחידה. אולם נראה כי כל החיילים מבית שמש שהגישו בקשה כזו זכו לאישור. מדובר צה"ל נמסר בתגובה, צה"ל מוקיע ומגנה כל ניסיון לפגיעה בחייליו העושים לילות כימים בהגנה על ביטחון ישראל. מתוך רגישות למצבם הייחודי ניתנת למבקשים מבני המגזר החרדי האפשרות להגשת פטור מלבישת מדים מחוץ לבסיסי צה"ל. פניות אלו נבחנות באופן פרטני על ידי הגורמים המוסמכים לכך. בשנים האחרונות אנו עדים לתופעה הולכת וגוברת של חרדים האוהדים ותומכים בקבוצות ספורט, עד כדי כך שבערב שבת האחרונה נצפו חרדים רבים ברחובות מילאנו שהגיעו לצפות מקרוב במשחק הפיינל פור שהסתיים בתוצאה מפתיעה לטובת קבוצת מכבי תל אביב. עד כאן דברנו להערב, נשוב עם מהדורה נוספת אם ירצה השם ביום שלישי. היום 3 ו-4 ימים בעומר.